הערב בתלעד, לפני הכל יעל אבקסיס, בשמונה החדשות, בשמונה וחצי רמת אביב ג' ועכשיו אחר תלופים לא עושים חשבון, ברבע לעשר לילה גוב עם גידי גוב, ואז עם באפלה. תלעד, זה סיפור אהבה. הוא גאון. יאן פישר. יש לו מורה, אבא וחבר, זה רק דרך אחת לנצח. מהלכים תמימים, שישי, 11:05 דקות ברשת. דני שטג, אורנה פיטוסי, נטלי עטייה, נמרוד רשף, ואסי דיין. לוויתן בחוף שרתון, שישי ב-10, ברשת. השבוע באולפן שישי. האושר נמצא במרחק לאיסה. זה סחרמנות. אתה מתכוון על הטוב. עירנות, מרץ. הרגשה כזמן. קסנות, עצבנות, תוקפנות. אומרים שזה סם, זה לא סם. תרופת פלא או סם ממכר. אולפן שישי, יום שישי ב-8. ישראל כתוב, בשעשור היחיד שבו גם אתם יכולים לבדוק כמה אתם שווים באמת. כולם שווים, בכל שבת, 8:30, ערוץ 2, תלעד. הערב של מי השלום הזה? תוכנית סיום העונה של עובדה. והם רואים שזה אנחנו שעבדנו איתם והם יורים עלינו. דם ואדמה, הערב, 9:30, עובדה.